שקט ילדה, האישה הרעה אולי מקשיבה. כלומר האמא האחרת שלי? או, מי אתם? אנחנו לא זוכרים, אבל אני זוכר את האמא האמיתית שלי. מדוע אתם כאן? האישה הרעה. היא בלשה אחרינו ועקבה דרך עיניה של הבובה הקטנה וראתה שאנחנו לא מאושרים. היא משכה אותנו אחריה באוצרות וממתקים, מעשה כשפיה. היא נתנה כל מה שביקשנו, אבל עדיין רצינו עוד. אז נתנו לה לתפור לנו את הכפתורים. היא אמרה שהיא אוהבת אותנו, אבל סגרה אותנו כאן ולקחה לעצמה את החיים שלנו. טוב, אז היא לא תוכל להשאיר אותי כאן לנצח. אם היא רוצה לקחת גם את החיים שלי, זה הסיכוי היחיד שלי לצאת מכאן. אולי אם תצליחי לברוח, תמצאי את העיניים שלנו. היא לקחה לכם גם אותן? כן, גבירתי, והחביאה אותן. תמצאי את העיניים שלנו, ואנחנו נשתחרר. אני אשתדל.